היום אנחנו מצלמים הפקת אופנה אקולוגית. ברגע שהבנו שהגלקסי S22 החדש לוקח רשתות דייק וממחזר אותן וממש בונה איתן את הטלפון, אז אמרנו איזו הפקת אופנה נעשה של רשתות דייק. בעצם רשתות הדייג הממוחזרות הופכות לחלקים קטנים שמוחזרים לתוך המכשיר החדש גלקסי F22 אולטרה. אז אני חושבת שהפרויקט הזה הוא פרויקט מאוד מאוד חשוב, כי אנחנו שמים בעצם על דגלנו ופורטים את המטרה בעצם לשמור על כדור הארץ. רציתי כן שזה יהיה מחזורי, ולא רציתי לקחת איזה רשת שקיימת כבר בשוק. הרוב הרשתות היו משומשות נורא, מלאות חורים. דווקא שאתה לוקח חומר שהוא לא קשור, אז זה לוקח אותך למקומות יותר יצירתיים ממה שאתה רגיל. האתגר שלנו פה בעצם זה איך אנחנו מדברים על מקום שהוא לא פיין. הם מוצאים מנו תמונות שהן כן פיין. זה יוצא מהמם. שאין דבר יותר מדהים לשמור על כדור הארץ שלנו. זו בשורה מדהימה שבסמסונג פשוט החליטו לקחת חומרים מזהמים, למחזר אותם ולהפוך אותם לחומרים יעילים שאפשר להשתמש בהם ממש לבניית טלפונים. זה העתיד, זו הקדמה, זה החיים.